בוקר אור, שרלה. בוקר אור, ליאור. חזרנו לנקודה, המטרה היא בורים. כן. גם מושטים יבוא בברכה, גם קרפיון יבוא בברכה, כל מה שבא בברכה יבוא בברכה. נכון. לא משפט חכם, נכון? למה? חכם? חכם. יאללה. אבל הפעם אנחנו לא לבד. ניגש לאורחים? ניגש לאורחים? כן. תודו, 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 שמעתם? זהו זה, חרפנו. ניגש לאורחים. ניגש לאורחים. זה אורח מספר אחד. בוקר טוב. בוקר טוב, ולרי היקר. זה המארח. אורח/מארח. הוא כבר הוציא בורי אחד מקודם. כולם מוזמנים. יש לו אכילות, רגע אני אראה לכם. הנה אכילה בלייב. אכילה בלייב. אופה, אופה, יאי יאי יאי. יאללה ולרי, בהצלחה. עכשיו נלך לעוד מלכותו. עוד מלכותו! שלום. וברכה. אותו לא ראינו הרבה זמן אצלנו. הנה אני פה. הנה דדה. דדה, שיהיה לך בוקר טוב. בוקר טוב. מאחל לך בהצלחה. ודייג מוצלח לכולנו. ודייג מוצלח. יום טוב. יום טוב. כן. ואחד. ושתיים. ניסע מינימום פיתיון, גם לא צריך הרבה. גם בקילו הוא מסתפק. בטח, גם חצי קילו שרה. זה הייתה אכילה של דבורים אצלי. איך הוא מצב שזה עבור ככה. מפלצת! רגע, רגע, אני חייב שיראו אותו. חבר'ה, רגע, רגע, אל תשתולל, אני יודע שאתה מתרגש, אני יודע, גם אני, זה הדדי. מפלצת, בורי פלצת. שחרר אותו מהר. פעם אני לא אכל לך שתגדל, שתקטן, שאתה יותר מדי גדול. הוא אוכל יפה על התירס. תראי לי את המפלצת. תקשיבי, שרלה, אין מילים. קחי אותו, אומגה. קליאור פטישובסקי, מכה שנית. הופ, הופ, חכה, חכה. אם אני מחזיק אותו ביד, זה ממחיש כמה הוא גדול, נכון? איזה בומבילה, איזה בומבילה. בלי רשת, חברים, בלי רשת. גדולה. דודו, לא צריך את הרשת, דודו. שרה, אל תביא את הרשת. אל תביא את הרשת. אדיוס מוצ'אצ'ו. אדון עזריאל, בוקר טוב. כיף סחתה. תקשיב, תקשיב, 7 בורים, 18 סרטנים, 19 מושטים, 2 טרחונים, ושאני אומר טרחונים אני לא משקר דרך אגב. דודו, הוא תפס 2 טרחונים כאלה. מה טרחון? נשבע לך באלוהים אחי. מה טרחון? נשבע לך. טרחון אחי. טרחון. בסדר. בוקר טוב אח שלי. מה אני? בסדר. על הפנים, על הפנים, הכל על הפנים. מה המצב? אתה בסדר? כן. הלו. מה המצב? חיים חמוד, מה לך חמוד? יש משהו? יש לי בורים קטנים. תקשיב. עכשיו הוא יזרוק פיצה. הם פה, הם אצלנו. נראה לי שהמושטים מפחדים מהשניצל, הם לא מתקרבים. לא? לא, אולי בגלל שסרטן מתקרב, אז הם לא מתקרב. זה כן, אני לא יודע מי יאכל אותה, אבל... כן, אני מנסה. יש. לא, יש פה מוש. גדולים, יכולים לקחת? הנה דודו, תראה איזה מפלצת. מה זה זה אבל? בורי. כן. זה הנכד של זג... טבחתי עם הבצק מסטיק היום, אל תשאל, נכנסתי חצי מהבית. ביי מותק.
פיתיון. טוב, אחרי בערך שעתיים שהיינו פה, יצאו כמה בורים קטנים, כמה מושטים קטנים, יצא לי מושט בז'רז'ור, זה לא צולם, כי לא האמנתי שייצא. אז אנחנו ממשיכים הלאה לעוד נקודה. טוב, הגענו לנקודה השנייה. מישהו לחש לי כרגע שיש פה בורי, אני לא אגיד לכם את השם שלו. אני אתן לכם רמז קטן, זה מתחיל בוולרי. מתחיל בוולרי. דדה מאורגן פה, שרה מתארגנת מאחוריי. דודו, שם רחוק מאחורה, זה רק מקל פיתיונות. אני עם הבוס 4 מטר ב-40 שקל, מקווה להוציא משהו. בהצלחה. אופה, ראי. בטח שראיתי. יש. אבל איזה נוף של חיפה. אופה, אופה. איזה משיכה יפה. איזה משיכה. איזה בורי מפלץ. בוא, אני רק מפלצות מרים היום. רק מפלצות. לא יאומן. שרה, תבדיקי לו חום מהר. רק מפלצות, יא אללה. טוב, שחרר אותו. בכל זאת. ארוחה לשלושה אנשים בזבזתי. מנגינותיך. ישכיחו את סבלי. זהו, פתחתי את הפה, שרה עכשיו, תעשה לנו סרנדות. נגן! טוב. לאודישן לא כדאי שנלך. לא היום. הופה, תראו את דדה, חברים עוס! תראו את דדה! תראו את דדה! שניים אני חושב. איזה יופי. לא, אבל הוא גדול! דדה הוא גדול! איזה באסה! סתם, סתם. תראה אותו דדה. חברים עוס, תראו! תראו! איזה יופי. מיסטר בוס! מיסטר בוס! יור היינסטי! זה לא היינסטי, זה משהו אחר מה שהיא שם. תראה, תראה! אלו היינסטי. אבל זה בורי. בורי, בטח. בורי זה גורי, אחי. תראה את העיניים שלך. הופה. יש. כל הכבוד, אדלה. אלוף. זה עשיתי רק בשבילך. כל הכבוד. עכשיו למדתי, הסתכלתי עליך דרך אגב. רזה לי היד. למדתי ואני זה. רזה לי היד. אני מאמין לך. בטח. בטח. יש לי פה פצע, אז קשה לי לקשור. תביא. איזה חוץ תמצא למטה? לא יודע, זה בא מוכן הכל. בא מוכן הכל, זה בא לי מאוד. תביא את הכלא הזה, תוציא משם שני קרסים הכי קטנים שיש. ממש קטן. עכשיו הבנתי. יש. יפה ליאור. חברים עוס, תראו איזה מפלץ. זה כזה קטן, זה יום המפלצות, יום המפלצות הבינלאומי. הבינלאומי, נציין אותו ונחגוג אותו כל שנה. אתה רואה את הגודל של הבורי? למה אתה מצפת, תגיד לי? כן, אתה חייב קרסים ממש ממש קטנות ביום כזה. אני חושבת, כשיעלה לך הזיכרון, ביי ביי. בעוד שנה. הופה, ראית? בורי, נכון? כן, כן. תראה, הנה הוא בא אליי, ולרי. הופה! כן, הוא בא. הופה, איזה בורי! רק דיברת על זה. בורי! כן? בורי יפה! בורי יפה! תענוג! מחפשים את היותר גדולים, כן? אבל לאט לאט משתדרגים, לאט לאט. ביי, אמיגו! הופה, מתחיל לאכול. כשהוא מתחיל לאכול, זה טוב. הנה, לא, זה בורי יפה. דודו, תציל אותי, אני מאוהב. תודה מוצ'אצ'ו! ביי מסרמנו! כן!
חבל לך על הזמן. בוקר טוב. תודה, ולכם שייט מוצלח. הופה, הנה הוא ברך אותי. הוא ברך אותי, ולרי. הנה עוד אחד, אמיגוס. כמו שאמרתי, לא גדולים, מפלצות. מפלצות. זרקתי לדדה. תשמע, הוא אוכל, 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 ומשקיע פה. זה מאוד שונה ממה שאני רגיל, ולרי. כן, אתה יודע, בדרך כלל הוא מזיז אותו קלות. לפעמים משקיע קצת, אבל פה הוא משקיע כמה פעמים, ובשקיעה רצינית, אתה מרים. וכאילו הוא נתפס לבד, הוא לוקח אותו כבר. יש לי הרגשה, דיברתי שטויות עכשיו. הנה. הנה, בדיוק מה שאמרתי. אתם רואים? זה השטויות שהתקשרתי, אני אומר שדיברתי עליהם. הופה! נדיה קומנצ'י. להתראות, נדיה. תביא את אלכס שטילוב. הוא פגע בי. הוא פגע בי עם המקל. הוא לא פגע בי נפשית, עם המקל, פיזית. אנחנו היינו בנקודה שנייה, קצת מושטים, קצת בורים. העיקר שסימנו וי. עשינו. לא דגים גדולים, אבל חוויה. עכשיו נקודה שלישית. כן, ממשיכים הלאה. איפה? אין לי מושג. אני נוסע אחרי אורי דביר. אורי דביר זה המדריך שלנו היום. אורי, אנחנו באים, אורי! באים. בהצלחה. ביי ביי. טוב, הגענו לנקודה מספר 3. פה אפשר לתפוס בורים, קרפיונים, מושטים. ננסה לתפוס אותם עם טירס, עם בצק נוזלי. מה שבא ברוך הבא? מה שבא ברוך הבא. שיהיה לנו בהצלחה. דדה, מה זה? דדה, מה זה? בוא תשלם, בוא, מה זה? בוא תשלם מהר. יש לך את הרשת? תביא את הרשת! דודו, דודו, בפגש שלי, דודו. האוטו פתוח, אחי, בפגש. בפגש? כן. מה זה, דדה? ענק. לאט, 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 לאט. זה נראה כמו קרפיון, לא? פתוח. ספמנון. ספמנון, ספמנון. לא, אין צורך. תן, חכה עשר. תראה אותו. איזה יופי. איזה יופי. מה זה נתפס אבל? תענוג, דדה, תענוג. יאללה. חשבתי מפלצת של קרפיון. לא יכול להוציא את הקרס. וואי, וואי, וואי. לא, לא, הנה, יש. יש שתיים. אני לא מאמין. לא מאמין, שתי בורים. יבצק? תראה מה זה. יבצק. איזה יופי. תראי רגע, סרן. שש בש. זה הרבה זמן לא ראיתי. שש בש. הרבה זמן לא אמרתי שש בש. רוצה לדעת הבוקר. יאללה, שחרר אותם. אחד, הופה. הנה השני, איפה השני? יפה, אל תרווח, אל תרווח, שחרר אותך. ביי, מוצ'אצ'ו. איזה קטע. כן, יהיה משהו יפה. יהיה את זה עם הקושים של הארון לגבורה. או. הופה, נהיה ונופל. יהיה את זה, אני אכין משהו יפה. הנה, הופה, לה! יש! אחי, לברק. לברק? אחי, לברק! נכון? לברק! וואו, וואו, וואו! לברק, לברק נקודות שחורות. תראה איזה גודל. איזה יופי. אני בא לידך, ליאור. יאללה. איזה חמוד, הלברק, חברים. תראו איזה יופי. לברקוני. אני מעריך כאילו 200. יחזור למים, שלא אמשיך לחיות. איתך, ליאור. כן, אני רואה. סוף.
שומע ליצחק עכשיו. יאללה, נו כבר. הופה, שרה. יואו. רגע, וואו, וואו, שרה עלה, שרה עלה, שרה עלה, שרה עלה, שרה, אנחנו מתראים. זה הפיצו של כל היום. איזה יופי, תראו חברים, אוס, מה? מגיע לך, שרה, מגיע לך. בגדול, סתם, סתם, מגיע לך. מגיע לך, שרה עלה. זה עבור כל היום הזה. איזה יופי של בורי, יאללה. לשחרר אותו? כן. אדיוס, בורי. כל הכבוד. הלו? פאק כפרטוב! מנוכלך, עם בוץ, עם קסקסים, יאללה עוד אחד! אלופה! תודה! רק דיברתי. רק דיברתי. שרה, שרה, שנייה שרה עם המקיש שלך. יפה, זה יפה. גורוש! הנה זה גורוש! זה בגלל הפיתה ששרה עשתה לנו. נקניק מטבוחה. זה לא בורי. מה זה? לברק. תראה לי, תראה לי. יו, לברק. תראה לי. יו, לברק. דדה. לברק. דדה. לא נכון. לברק. לא נכון. לברק. לברק. תסלחו לי. שימו שניצל, נו. שימו כובע על הראש. יו. תקשיבו, בלת הקרס כמו סרגוס, דדה. ראיתי, בגלל זה לברק ולא בורי. חבר'ה, לברק, אנשים. די, הזיה, הזיה אחת גדולה מה שקורה פה. מה קורה פה? מה זה? יו! לא! ליאור, אני פה. חכי, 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 חכי רגע. ליאור, תיזהר, ליאור, תיזהר. דדה! לוקח אותה חזק. לא, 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 לאט, לאט, לאט. תביא את הרשת. תביא את החוט, תביא את החוט. תיזהר, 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 שלא יעוף בה. וואי, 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 וואי. ליאור, לא, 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 היא לא יכולה, זה בשיחים. עזוב. עזבתי. מה? עצרה לי, תביא לי. תביא את המקל, אני אנסה להוציא אותו החוצה, תביא. דדה. רגע. רגע, נוציא אותו, עזבי, עזבי שרה לי. תחזיר אותו למים. רגע, לא, לא, בשיחים. זה לא ספמנון, אגב. אגב, אם אין מכה, הוא ישתחרר. כן, נראה לי. אם אין מכה, הוא ישתחרר. תפוס את זה, אני אמשוך את החוט ביד, אני ארגיש. אם יש התנגדות, לכו אחורה. לא, הוא הלך. לא, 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 היינו מרגישים. הוא הלך. טוב חברים, סיימנו עוד יום בנקודה מספר 3, שמסתבר שהיא הנקודה הכי איכותית שמצאנו. נכון. להיום, אנחנו עוד נחזור. אדיוס, אמיגוס. ביי. אדיוס. ביי ביי.